כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. קופר ג'יימס פנימה יפה לבי 2-3 הטיות, ואז מגיע ג'קוב ובראון וגונב. זה נכון ג'יימסי, הטיה פנימה לרז אדם, הטיה נחסם. ראית עוד פעם ישראל בצד השני, מנפורד. הנה ג'קוב ובראון ברח לו, בצד השני רז אדם צריך להיזהר. וואו, לא נזהר מדי, אבל תראה פה, קודם כל תראה איך הוא עורב לו בחסימה. בום, לך מפה. אין עבירות לתת עד שהרבע הזה יסתיים לשתי הקבוצות. הכדור אצל קופר, בני נדבק אליו, זה הולך לווריק, שוב חותך, אבל נחסם הפעם על ידי ג'קוב ובראון שממהר. לא זורק חנקין, כן זורק, כן נחסם. הפועל תל אביב שומרת, אין בתנות חינם. מה זה אינטנסיביות? הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל